אנחנו רוצים עכשיו לומר שלום לסנדאפיסט מיקי גבע, שמצטרף אלינו, וזה גם נושא שחשוב לי לדבר עליו. יעקב כהן, הסנדאפיסט, השחקן, הלך אתמול לעולמו בגיל 66. רק היה מיקי, שלום, תודה שאתה מצטרף אלינו. שלום לכם, חברים, מה נשמע? בסדר, אני רוצה להקריא כמה דברים שאתה כתבת, ואולי ככה זה יפתח לנו את השיחה. כבר לא מייצרים קומיקאים כאלה, עם לוק מקופח של מאגר, עם מבטא כבד של ארץ המוצא, עם תנועתיות קורעת מצחוק עוד לפני שנאמרה מילה אחת, עם קסם שיש רק למרוקאים עצבניים. תודה לך, יעקב אהובי, על מאות מופעי סטנדאפ ששתיתי בצמאון כילד בקריית מלאכי, על שגרמת לי להאמין שגם אני אוכל פעם להצליח להיות סטנדאפיסט. עד כדי כך, מיקי? אמת, אמת, אמת. אני גדלתי בקריית מלאכי, ויעקב היה מחלוצי הסטנדאפ הישראלי, קצת אחרי וילוז'ני, הוא יצא במופע המדהים שלו, הראשון שלו, ואני כילד צמא להופעות סטנדאפ, ובכלל לאירוע הזה שקוראים לו סטנדאפ, ואז לא היה כל כך הרבה סטנדאפיסטים, הייתי עוקב אחריו בכל ההופעות שלו, בכל האזור, ממש ראיתי עשרות הופעות שלו שהייתי ילד. ולימים גם זכיתי להכיר את האיש, התפרסמתי בתור סטנדאפיסט, ויצא שהנהג שלנו, חלקנו את אותו נהג שלקח אותנו בוואן להופעות, וככה הכרתי את יעקב, ואז הוא התחיל לתת לי כל מיני טיפים, מה כן לעשות, מה לא לעשות. הוא בעיקר התעצבן עליי שהופעתי בכל תוכנית בתחילת הקריירה. הוא כל הזמן אומר לי, מה אתה מופיע בכל התוכניות האלה? תבחר תוכנית אחת שאתה רוצה להופיע בה ושב בבית. מה אתה מנתה לי בכל התוכניות האלה? תבחר תוכנית אחת. הוא כל הזמן, ובאמת, אני לא כל כך הבנתי, נהייתי ילד בן 20, ולא הבנתי כל כך את מהות ורזי המקצוע. ומאז הוא הפך להיות מין כמו איזה רב כזה שהייתי הולך לשאול אותו ומתייעץ איתו על כל דבר. ויעקב היה סטנדאפיסט חד פעמי, סטנדאפיסט שמהרגע הראשון שהוא עולה לבמה אתה מבין את ה-point of view, את המקום שממנו, את נקודת המבט שממנה הוא מסתכל על העולם. נקודת מבט מאוד ייחודית, כמו שכתבתי, ייחודית למאגר עם מבטא מרוקאי, שקצת קיפחו אותו, שגר עם 9 אחים בדירת 2 חדרים במגדל העמק, ונורא נורא הזכיר לי גם את הילדות שלי בקריית מלאכי, וגם את האמת הכל כך חזקה הזאת, שהיא הלב של כל סטנדאפיסט. ואני חושב שיעקב, אצלו ראית מהרגע הראשון שעולה לבמה, עוד לפני שהוא פתח את הפה, כבר ראית מי הבן אדם, מאיפה הוא מדבר על הדברים, ומה נקודת המוצא שלו. וזה היה הקסם הגדול. אתה יודע, מיקי, הקומיקאי היהודי האגדי, ג'רי לואיס, אמר פעם שאנשים הכי עצובים הם תמיד הקומיקאים הכי גדולים. ושיש מאחורי הצחוק הגדול הזה של קומיקאים, יש איזה... מסתתר מאחורי זה איזושהי תוגה ומורכבות, שהצחוק מנסה, אתה יודע, אולי להסוות אותה או להתגבר עליה. יש בזה הרבה אמת, יש בזה הרבה אמת. אני חושב שקומיקאים באופן כללי, כשהם לא מצחיקים במהלך העבודה שלהם ובחיים שלהם, יש להם איזו נטייה לעצבות קלה. יכול להיות שבגלל המעברים בין הצחוק המטורף לחיים הרגילים אחר כך, יש איזו נפילה קטנה. יעקב פלירטט עם המוות לא מעט. יעקב, זה ברור שהוא היה מבקר בבתי חולים, הוא היה מופיע בטבריה, אז הוא היה קופץ לבית חולים פוריה אחרי ההופעה. הוא היה מופיע ב... הוא אמר לי כל פעם, אני הופעתי אתמול בדרום, קפצתי לסורוקה לעשות כמה בדיקות, שמע, זה מקום, הוא היה כמו בתי מלון בשבילו, בתי חולים. הוא פלירטט עם המוות הרבה, הוא לא היה הבן אדם הכי בריא בעולם, אבל זה היה חלק מהקסם שלו, זה היה חלק מהלחיות את החיים עד הסוף, כמו שהוא רוצה, לא כמו שיגידו לו. תמיד הוא חזר ואמר, הוא למד נהיגה, הוא היה לו זה קטע שהוא למד נהיגה, ואמרתי לו, למה הפסקת? אז הוא אומר לי, כי היא אומרת לי כל הזמן, אפנה פה ימינה, אפנה פה שמאלה, אל תגידי לי מה לעשות, אני אעשה מה שאני רוצה. זה משם מגיע, ו... אתה יודע, אי אפשר להתעלם מהמקורות, עלה ממרוקו, וזה חזר בסטנדאפ, הזכרת את מגדל העמק, זה כל הזמן חזר בקטעים שלו בסטנדאפ. כמה הרגשת שהמקום ממנו הוא בא בוער בו? גם מבחינת הקיפוח, אבל גם מבחינת התחושת יציאה מהמקום הזה, ההצלחה, כן? בניגוד למה שמקובל, שבירת תקרת הזכוכית.
אז תראי, יעקב לא באמת עשה טרנספורמציה, וזה אני חושב הקסם של יעקב. הוא לא הפך פתאום להיות סלברטאי תל אביבי, שחי את החיים של הסלברטאים עם כל מה שזה אומר מסביב. הוא נשאר אותו אדם פשוט, את יודעת, הוא בעברו הוא ניקה בתים, לפני שהוא קיבל תפקידים באבימה, בשביל להתפרנס הוא ניקה בתים. הוא נשאר אותו יעקב צנוע וקטן, לא משנה באיזה במות הוא נגע, לא משנה כמה קהל הוא הביא. יש משהו בצנאה הזאת שאני לקחתי ממנה דוגמה מאוד מאוד גדולה לחיים שלי. זה לא משנה מה תשיג בחיים, כמה קהל תביא, על איזה במות תופיע. אם אתה שוכח את המקור שממנו יצאת, את הפוינט אוף ויו הבסיסי הזה של בן אדם שהוא קצת מקופח, אתם יודעים, היה לו בדיחה נורא מצחיקה שאני לא שוכח אותה, אחת הגדולות שלו, שהוא אמר שכשהוא נולד, אז הוא הוציא את הראש החוצה, ועמדו סביבו בחדר לידה 9 אחים שצעקו לו, יעקב, תמשוך זמן, עוני, עוני, עוני. וזה באמת, זה כל כך מצחיק, זה מצחיק מנימי הנשמה, כי זה בן אדם שחווה את זה כל כך הרבה שנים, הוא לא הצליח... אני, בניגוד אליו, כבר בגיל 20 פגשתי את הבמות הגדולות. זה לקח לו הרבה שנים עד שגילו אותו, ועד שנתנו לו תפקידים באבימה, ועד שסללו לו את הדרך באמת לאן שהוא הגיע. אני לקחתי ממנו דוגמה, וחוץ מזה, אני חייב להגיד פה, מדובר על אדם צדיק, אדם טוב, אדם שמתפלל 3 פעמים ביום, אדם שנותן בחסד ונותן בסתר כל פעם שהוא יכל, אדם שבאמת היה כמו רב, כמו אני בצחוק מעבודה נגיד, בעונה האחרונה שעשינו ביחד, הייתי פשוט פונה אליו בשאלות רב, מה אני צריך לעשות עם זה? הוא לאט לאט הלך ונהיה רב עם השנים. ואני חושב שהוא הביא איזה צבע שבאמת היום כבר קצת לא קיים. אני כתבתי על זה בפוסט שכתבתי עליו, כי היום הדור הזה של הסטנדאפיסטים זה אנשים שהם פחות או יותר נראים אותו דבר, מדברים אותו דבר, נולדו פחות או יותר באותו מקום. יש לכל אחד מהם איזה מבט שונה על החיים, אבל לא מבט כזה חריג וכזה מקורי כמו שהיה ליעקב. יעקב באמת ייצג את הישראלי המזרחי המקופח שהגיע לכאן ונלחם בממסד, ואז לקח את כל הכיפוח הזה ואת כל תחושות הרגשות הנחיתות האלה והפך אותם לדבר הכי מצחיק שיכול להיות על הבמה. ואנחנו יודעים שבסוף כאב וחיבור למקום כזה הוא הרבה הרבה יותר מצחיק מכל בדיחה שתיכתב בצורה הכי שנונה שיש. כי כאן יש דוגמה לאדם שחווה אותה ומביא אותה מהחיים שלו. וזה, את הצבע הזה אנחנו נזכור לעולם. ממש ככה. מיקי גבע, תודה רבה לך.